לפני כמה שנים עברנו איזשהו משבר כלכלי בבית, חובות, הלוואות שלא נגמרות, מינוסים בבנק. אני בעצמי עברתי תהליך של ייעוץ כלכלי, איך לנהל נכון תקציב, איך לחסוך, והתהליך הזה עזר. וכשנפתח אפשרות ללמוד איך לעשות את זה לאחרים, קפצתי על זה. ראיתי שאני אוהב את התחום הזה. היכולת לעזור למשפחות, להוציא אותם ממשברים, כמו שאני הייתי בהם, זה נותן סיפוק אדיר. והקורס עכשיו החממה ליועץ נתן כלים חדשים שלא היו לי אותם לפני כן. כל הניהול הכלכלי של המשפחה, איך להסתכל טוב יותר על ההוצאות, הידע שנתנו לנו מעבר לכלכלת המשפחה במחזור משכנתאות, זה ידע שהשאיר אותי מאוד והפך אותי ליועץ כלכלי טוב יותר. כשאני היום בא למשפחה עם התיק הכלכלי שהחממה ליועץ נתנה לי למלא, זה עולם אחר. כשניגשים למשפחה זה לא רק הכסף, וזה משהו שהוא מאוד נוכח בקורס של החממה ליועץ. היו 2 מפגשים עם מאסטר NLP, כי אתה כיועץ לא יכול לבוא למשפחה רק מעולם המספרים. אתה חייב להפעיל את עולם הרגש. קודם כל אתה מרגיש שאתה נכנס למשפחה. ואני חושב שהחממה ליועץ זה באמת מקום מומלץ, כדאי להתחבר אליו לכל מי שרואה את עצמו. מתפתח בתחום הפיננסי, בתחום הכלכלי, בין אם זה למשפחות, בין אם זה משכנתאות, מקום מבורך.